אז לפני כמה ימים עלה סקר שבו אתם הייתם צריכים לבחור מה מעניין אתכם לראות בווידאו של סוף שבוע. האם מעניין אתכם לראות איך נראה האולפן? או האם מעניין אתכם לדעת על איזה אנשים מעניינים יותר או מעניינים פחות? אני עוקב אחריהם בטוויטר. אז צייצני הלילה יצאו מהחורים והצביעו חד משמעית. רוצים לדעת למה? מוכנים לזה. קדימה, מתחילים! אז מה המצב חברים, תודה שחזרתם, וברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים, אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו הזה זה דעתי בלבד, האמת ודעותיהם של אחרים. זה לא המלצה לפעולה, אנחנו, אף אחד מאיתנו פה לא יועץ פיננסי, אלא רק דמויות ביוטיוב ובטוויטר, כן כן, אז בואו נראה מה קורה ביוטיוב שלנו בערוץ שאו-טו-טו מונה 12,000 סאבסקרייברס, והאמת מעניין לדעת האם כשאתם... תראו את הווידאו הזה, יהיו כבר 12,000 סאבסקרייברס, אני לא יודע, יהיה מעניין לדעת. אז uh, כמובן תרשמו לי בתגובות, אם הגעתם כבר ויש לנו 12,000 אז כרגע אנחנו ב-11,900 ולא חוגגים לפני שהמאורע קרה. יש פה מעל 350 לדעתי וידאויים שונים, לייבים, אירועים שלמים, בקיצור הרבה הרבה מאוד תוכן, ובעיקר תוכן שמסודר לכל מי שחדש בשוק, לכל מי שמתחיל את דרכו, מתחילה את דרכה. ורוצים לדעת איך אני מעשיר את הידע, איך אני לומד יותר, יש, אני יודע, מגוון קורסים מצוינים, אבל פה אני נותן את התוכן, לפחות כפי שאני רואה את הדברים החשובים מתוכו בערוץ, בלי עלות נוספת. אתם מוזמנים למצוא פלייליסט שנקרא איך להיות משקיע טוב יותר, או משקיעה טובה יותר, פשוט ללחוץ עליו, ויהיו פול פלייליסט. יש פה המון המון דברים, והווידאו של היום, גם הוא ייכנס לפה, למה? כי הוא... אין לו, אין לו משהו עדכני בווידאו, הוא יכול גם להיראות גם בעוד חודש ועוד חודשיים, הוא לא סטאפ מעניין, הוא לא איזו תצורה מעניינת, הוא בסך הכל יאפשר לכולנו להיות משקיעים טובים יותר. ודרך אגב, אם אתם כמובן רוצים לשדרג את הכל, לפגוש קהילה, תומכת שמעדכנת ב-12 וחצי בלילה, שתום לי עולה לשידור, האמת זה היה 11 וחצי בלילה, תום לי עולה לשידור ומספר, וכן, בווידאו בימים הקרובים אני מבטיח, אני אספר לכם מה הוא סיפר, האם כבר היה תיקון, או האם, חכו אז אתם מוזמנים כמובן לנצטרף אלינו לדיסקורד, הרישום מתבצע דרך אתר הפטריון, בוחרים את המסלול שרוצים בין אם השקעות בסיסי להשקעות מתקדם, כשכמובן השקעות מתקדמים זה בעיקר לאנשים שהם יותר טריידרים בטבעם, עושים הרבה יותר פעולות, יותר מעניין אותם לדעת על התראות, ומי שרק מחפש קהילה או רק מחפשת קהילה כדי להעשיר את הידע, לראות סטאפים מעניינים, לראות גרפים, לשפר את כל יכולות ההשקעה, מוזמנים גם למסלול הבסיסי. אז בואו נראה את הסקר. קדימה. הסקר. שאתם קבעתם ללא עוררין מה מעניין אתכם. אז מה מעניין אתכם? מעניין אתכם לראות מי האנשים המעניינים שאני עוקב אחריהם בטוויטר? מעניינים. מעניינים אותי, אני לא יודע אם הם יעניינו אתכם. לעומת אולפן 70-30, זה תבוסה. אז כנראה לא מעניין אתכם מה קורה אצלי בבייסמנט, איפה אני יושב ולוחץ על הכפתורים כדי להעביר את המצלמה מפה לפה, אבל כן, אני יודע שאת חלקכם זה מעניין, כי אני מכבד את אותם 150-200 אנשים שכן זה עניין אותם, ונעשה גם וידאו על זה בימים הקרובים. אל תדאגו, נעשה הכל, אבל נתחיל קודם כל עם הטוויטר. חוקי יסוד, כללי יסוד של איך אני פועל עם הטוויטר, או איך אני בעצם התחלתי לעקוב ולסדר. אז כמו שאמרתי בלייב לדעתי של אתמול בבוקר. הייתה תקופה שהחזקתי חשבון טוויטר אחד. בוא נתחיל, סליחה, סליחה, ס, סליחה שנייה כמו שאומרים. בוא נתחיל רגע מה זה טוויטר. טוויטר זה רשת חברתית שמאפשרת לאנשים לכתוב את דעותיהם. פייסבוק הוא גם כן אמור להיות רשת חברתית כזו, אבל פייסבוק תפס צביון הרבה יותר נקרא לה של אנשים שמשתפים, דברים שקשורים בחיים שלהם, יש קהילות, מתנהל קצת אחרת. טוויטר זה בעיקר אנשים מצייצים כמות תווים קבועה שאי אפשר לעבור אותה ושם הם כותבים את דעתם. הטוויטר הפך להיות כלי פוליטי, כלי תקשורתי, כלי שבו משקיעים משתפים בדעותיהם, כלי שבו אני רואה הרבה מאוד ניתוחים טכניים של אנשים, חדשות, דיווחי תוצאות, ניתוחים, הרבה מאוד תוכן וכל שאני מביא לכם לפה לערוץ. אני מוצא הרבה פעמים בטוויטר ואתם רואים את זה גם בווידאו, אין פה סוד, אתם יכולים לעקוב. אחרי אותם אנשים בדיוק. ממש, אני לא מנסה לא להסתיר ולא להגיד שגיליתי אנשים שאי אפשר לגלות. אז כללי יסוד, כשאני התחלתי להשתמש בטוויטר, בעצם ערבבתי הרבה מאוד דברים. ערבבתי טוויטים של בידור, עם טוויטים של פוליטיקה, עם טוויטים של לא יודע מה, ספורט, וגם עם uh, מניות. מה שזה יצר לי, זה יצר לי בלאגן. כי בעצם האלגוריתם של יוטיוב, אנחנו לא שולטים בו, אנחנו לא יודעים מה הוא מציף או לא מציף, ואז הגעתי למצבים שלפעמים של זה מעלה את הדברים שלא מעניינים אותי בכלל. ולפעמים זה לא מעניין אותי באותה נקודה כמובן, ולפעמים זה מעלה את הדברים שיותר מעניין. ואז מה עשיתי במקום זה? ותראו, אז יפה, אני עובר את המצלמות, זה משהו חדש, סידרתי שזה גם עושה סלייד כזה, ממש uh, שיא הטכנולוגיה. מה עשיתי? פתחתי באחד האימיילים שהיה לי יוזר חדש לגמרי בטוויטר, זה אני ממליץ לכולם לעשות, ככה זה יהיה לכם הפרדה בין, נקרא לזה, עולם ההשקעות, לעולמות האחרים שאתם אוהבים. ושוב, כל אחד ואחת יכולים לעשות מה שהם רוצים, אני פשוט משת ועוד פתחתי יוזר משל מי עצמי, מיוזר משל מי עצמי, יוזר מאימייל נפרד, שכל מה שאני עושה עליו פולו, ואני אראה לכם בדיוק למה אני מתכוון בפולו, זה רק דברים שקשורים במסחר והשקעות. זהו. ואז זה לא מתלכלך עם שום דבר אחר, לא מתערבב עם שום דבר אחר, וזה מאפשר לי להישאר מאוד מפוקס ביוזר הזה. לימים, דרך אגב, זה הפך להיות הטוויטר היחיד שאני משתמש בו, אני לא משתמש בכלל בדברים אחרים. אז זה אחד. שתיים, יוצא, לא בכוונה, אבל אני כבר אומר את זה מראש, שלדעתי 99 או 100 אחוז מהאנשים שאני עוקב אחריהם, הם ברשתות האמריקאיות, או ברש... בוא נאמר את זה באנגלית, יכולים להיות אנשים מעולים גם בעברית, שלא תבין לא נכון, אני פשוט לא בטוח שאנחנו נמצא כאלה פה שאני עוקב אחריהם, אבל סתם יכול להיות שלא נחשפתי להם, זאת אומרת זה לא איזה משהו שבחרתי דווקא שפה כזאת או אחרת, אז כל מי שבאמת יכול להיות שיש, פשוט לא, לא אני לא עוקב אחריהם, זה הדבר השני, והדבר השלישי זה, אני משתדל, להקשיב לכמה וכמה דעות. דווקא בתקופה כזו, ואתם תראו את זה באנשים שאני עוקב אחריהם, דווקא בתקופה כזו יש כאלה שאומרים, חבר'ה, מפה אנחנו עולים לירח, ויש כאלה שאומרים, מפה אנחנו קורסים למטה. אחד היתרונות בלהקשיב לשני הצדדים ולא לפסול את הדעות, זה כדי לפתוח את הראש, פתאום להגיד, בואנה, על זה לא חשבתי, זה יכול להיות זה, או הפוך. לדוגמה, כשאני הייתי סופר בוליש על הביטקוין, תמיר, שעוד מעט נראה אותו באחד מהאנשים שאני עוקב אחריהם, Head and shoulders, ראש וכתפיים, לא השמפו, התצורה, הניתוח הטכני, ובאמת, הוא צדק, וזה בסדר, כי אם לא הייתי גם מקשיב לדעתו, לא הייתי יודע להביא לכם פה בערוץ גם דעות, נקרא לזה contrarian, דעות שונות מהדעות שלי, אלא תמיד היינו פועלים באותן דעות, ואז אם עשינו את הטעות, כולם היו עושים את אותה דעות ביחד, והכוונה היא תמיד לפתוח את הראש, זה הדבר השלישי. וכמו שתי, שזה, הווידאו הזה מוקלט ב-14 לינואר. הרשימה שתראו היא נכונה ל-14 לינואר, למה אני מספר את זה? כי אחד הדברים שאני עושה כל הזמן, זה כל הזמן כשאני רואה מישהו נוסף מגיב, אני מסתכל, אומר, בואנה, אולי יש לו חשבון מעניין, מסתכל על החשבון, ואם כן, אני מתחיל לעקוב גם אחריו. לא מתבייש לעקוב ולא מתבייש גם להסיר עוקב, כשזה לא כמו אה, אה, פירה וברקו, אלא אני מסיר עוקב מאנשים שלא מעניינים אותי. כן, כן, אני מכיר את כל הפיקנטריה הקטנה. אז בואו, ניכנס לטוויטר, ואנחנו, כדי להיכנס לטוויטר, נשתף את המסך. נעלה את הטוויטר, כל מי שלא יודע, ככה נראה הטוויטר, פשוט הגדלתי את התצוגה כדי שכולנו נוכל לראות יותר טוב. הוא מסודר לדעתי לפי ה-ABC או משהו כזה, אז אין פה פריוריטי מיוחד, אתם לא רואים את אלה, אה, אתה עוקב אחרי זה יותר מזה, ממש לא, בסך הכל מסודר, בסדר לדעתי ABC או משהו כזה. אני דרך אגב לא מעלה דברים מאוד מעניינים בטוויטר, אני בעיקר משתמש בטוויטר כדי ליצור קשר עם אנשים להביא אותם לערוץ, אז אין בעיה שתעקבו אחריי. היוזר שלי זה מיכה נקודה סטוקס, או מיכה סטוקס, אני לא מעלה שום דבר, אין לי זמן להעלות דברים, אני בטוויטר לומר את האמת, זה לא שאני לא רוצה, אין לי זמן, אז אני לא מעלה בטוויטר, אבל אתם עוזבים לעקוב אחריי בשמחה. אוקיי, אז מי אני עוקב? אז קודם כל אני עוקב אחרי הרבה מאוד אנליסטים שעובדים בארק. איך עושים את זה? פשוט מתחילים אחרי, נכנסים, כותבים פה, בסרצ' מצד ימי למעלה, ארק, ועוקבים אחריהם ורואים, בסדר, זה, ופשוט תסמנו, שוב, אם זה מעניין אני עוקב אחרי בחוף, בחור שנקרא A.J. מונטה, למה אני עוקב אחרי A.J. מונטה? דרך אגב, יש לו גם, הוא מעלה וידאו שבועי ביוטיוב, כי הוא מנתח טכני שעובד ביחד עם האחים נג'רין, אתם זוכרים את ג'ון נג'רין שהיה בערוץ? הוא עובד איתם, הוא מנתח, יש לו כל שבוע, שעה שהוא עושה, זה אומנם בתשלום לשירותים שלהם, הוא ממש מנתח מניות, מנתח טכני, הוא זה דרך אגב, שהכניס לי למוח מאוד עמוק את נושא הגפים, שגפים מתמלאים 80% מהזמן, ואז מתק נותן לו את הקרדיט, זה הוא, לא המצאתי את זה בעצמי, זה הוא. אז אני עוקב אחריו ורואה את הדברים שהוא מעלה. אפס אינסייט כמובן, הגוף והבית של תום לי. ודרך אגב, כנראה, אתם רואים פה כתוב פולואינג, ככה לוחצים פולו. פה הוא מעלה את הווידאוים שלו, מעלה דעות שלו. כמובן, זה לא השירות בתשלום, יש את השירות בתשלום, שם הוא מביא תכנים הרבה יותר מעודכנים, שיש לנו אותם דרך אגב בדיסקורד, למי שמצטרף לדיסקורד למסלול המתקדם. אבל פה אתם יכולים גם לעקוב אחריו. ג'יימי שהייתה בערוץ מנכ"לית האט שמונה, כן כן, אחת הקוראות, תרתי משמע. פאפ, ד, זה מישהו חדש שהתחלתי לעקוב אחריו, שמעלה סטאפים בצורה מאוד אה, ציורית, אני אומר. שוב, סטאפים, זה כל מיני, הוא מזהה, הוא, הוא, הוא עושה ניטורים טכניים, הוא מזהה, אני לומד מה הוא, אני מסתכל ורואה מה הוא עושה, בואו ניקח סתם דוגמה, אתם יודעים, בואו נראה. אפילו לא יודע מי הבן אדם. כן, האנשים פה, אין לי מושג מי הם. אני בסך הכול מסתכל על החומרים שהם מעלים. נמצא עוד מעט איזה משהו שהוא העלה, רק שנייה, בואו נגלול הרבה מלל כמו שאתם רואים. אולי הוא מוריד את מה שהוא מעלה, אני לא יודע. טוב, כנראה הוא אנחנו לא נוכל לראות. אז אני עוקב אחריו ומעלה סטאפים מאוד ציוריים, מאוד זה. TheFly, מעלה חדשות. דרך אגב, את הדברים המעניינים, אנחנו מחברים אותם גם פה בתחתית של הדיסקורד שלנו. אז אתם ממש יכולים לצרף, לדוגמת טרדיטיקס שנראה, מרקט ריבלן, אינבסטינג, בלומברג וכולי. אנחנו מחברים את זה, אחד מהם זה TheFly. וכל הכתבים כמעט של CNBC, אני עוקב אחריהם. למה? כי ככה אני יכול להביא לכם את הטוויטים המעניינים ואת הסרטונים שלהם. אז יש את קונטסה ברואר, שהיא אחת, ה, אה, כתב, אחת מהכתבות, אני אקרא לנהל המגישות ב-CNBC. אה, אני עוקב אחר כל מיני, אחרי כל מיני חבר'ה שמתעסקים ב-NFT, אה, לדוגמה, מטא איגל קלאב, גל איברס, יש את גל יוסף, שגם כן הוא אמן יוצר של NFTS. קייט רוני כתבת של CNBC, יאסין אלמנדרה שהוא מארק אינבסט מתעסק בקריפטו, דרך אגב היוזר הזה יאסין אלמנדרה, מישהו ניסה להתחקות אחר היוזר הזה, ליצור איתי קשר ולנסות לקחת ממני ביטקוין, אז גם זה כבר קרה לי, אז שימו לב, סו אניס היא ה-VP קורפ דב פיתוח עסקי ו-Investment Relations, קשרי משקיעים של ה-Hot 8, כלומר ה 8. מי מס, כת... סופרת, כתבת, תמיר, שאתם מכירים מהסטאפים, אם נכנסים לתמיר, אתם יכולים לעקוב אחריו גם כן באופן חופשי לחלוטין. הוא מעלה פה הרבה מאוד גרפים שהוא מעלה ניתוחים טכניים, הרבה מאוד חומרים שאפשר ללמוד בהם ולהעשיר את הידע, שזה אולי הכי חשוב, כל הזמן ללמוד, כל הזמן להעשיר את הידע, לא להניח שאתם יודעים הכל הכי טוב, אני לפחות לא מניח שאני יודע הכל, ולכן אני עוקב אחרי האנשים האלה, מסתכל מה הם כותבים. עכשיו, כשעוקבים אחרי מישהו, בואו ניקח את תמיר כדוג כשעוקבים אחרי מישהו, אפשר להשאיר את זה כמעקב רגיל, ואפשר להגיד, תקשיבו, כל פעם שתמיר מעלה משהו, אני רוצה לקבל על זה נוטיפיקיישן. ואז מעלים נוטיפיקיישן, ואז כל פעם שתמיר יעלה גרף או כל דבר אחר, יהיה לכם נוטיפיקיישן במחשב, ותוכלו ישר להיכנס, כדי לדעת מה מתעדכן. אז נתתי את הדוגמה לתמיר, זה נכון גם להרבה אחרים. צ'יינלינג, כל מה שקשור בקריפטו כמובן. קוויץ גופטה, היא מתעסקת גם כן בקריפטו. מקנזי סגל בלוק וורקס, אתם מבינים, יש פה הרבה דברים, אני רגע אעצור על, על דברים מעניינים. אז קודם כל, טאשה קיני, מאוד מעניינת, היא אחראית על כל נושא הסלף דרייבינג בארק אינבסט. נטלי ברונל שהייתה בערוץ, פלן B או פלן Z B. קריפטו מלטם, טזלה, יש לי הרבה מאוד, אני עוקב אחרי הרבה מאוד קבוצות שמתעסקות בטזלה, ככה אני מביא את כל המידע המעודכן על טזלה, כמובן ארק אינבסט. מרקט ריבליון בעיניי אחד ה... הערוצים המעניינים, אם תמיר מאוד מעניין בניתוחים הטכניים, מרקט ריבליאן מספקים כל הזמן עדכונים וחדשות. אני יכול להגיד לכם שהם מספקים את זה בקצב או בהפרשי זמן מיידיים לשלב שהם עולים. כמו שאתם זוכרים, לא את זה התכוונתי, כמו שאתם זוכרים, אנחנו מעלים את זה גם פה כשאנחנו עוקבים אחרי... דיווחי תוצאות, אנחנו מעלים את הערוץ שלהם, פה בדיסקורד שלנו יש לנו את הערוץ שלהם ומעלים איזה מניות מדברים עליהם הכי הרבה ועל מה יהיה הכי הרבה אופציות ואיך היו, אס... ואיזה סיכומים מעניינים ואיזה, בקיצור, הכל מופיע פה, ערוץ מאוד מומלץ לעקוב אחריו, investing.com אתם מכירים, גם שם הם מעלים הרבה דברים מעניינים, TXMC אין לי מושג מה זה אפילו, יש לי פה כאלה דברים שאני באמת לא יודע מה אני עוקב אחריהם, אנסטסיה אמרוסו, הבאתי אפילו כמה ציטוטים שלה, מעלה, מעלה ניתוחים וגרפים, yeah, ב-iCapital Networks, גם אני ממליץ לעקוב אחריה שוב, מי שרוצה לפתוח את הראש, להבין תהליכים מקרו כלכליים שמשפיעים לנו על ההשקעות, בעיקר ארוכות טווח. גלי מתעסק בהרבה מאוד דברים שקשורים בטזלה, תשע קין, סליחה, קלאטאשי היא כתבת CNBC פוליטית, זה מרוקט אין לי מושג למה אני עוקב אחריו, דיוויד פייבר, CNBC. סטיב וייס. משקיע שמופיע כמעט כל יום בתוכנית של 12 בצהריים, אני מאוד אוהב את ההסתכלות שלו ואת ההשקפות שלו, וגם כמובן, האנשים האלה כותבים בלי סוף, באמת, אפשר להבין איך הם חושבים, מה הם חושבים, אפשר להבין את הסנטימנט בשוק. כשהם מפחדים, הם כותבים אנחנו מפחדים, כשהם אומרים, הם הולכים אוליין, הם, הם הולכים, הם לא משקרים, הם לא מנסים לרמות אף אחד, לפחות אני לא מרגיש שהם מנסים לרמות אותי. וכולי, ג'ון נג'רן שהיה בערוץ, פיט נג'רן, אח שלו, שניהם מתעסקים ב-un-usual activity, פעילות חריגה, כמו שיש לנו את הבוטים, להם יש את הבוטים שלהם, הם מרקט ריבליאן בעצם, אנטוני סקרמוצ'י מחזיק קר, בית השקעות, או קרן, לא יודע איך נקרא לזה, של מאות מיליארדי דולרים של האנשים אולי הכי עשירים הברית, הוא או הבחור שהיה שר התקשורת בתקופה הקצרה ביותר בקדנציה של טראמפ, 11 ימים, אם אני לא טועה. אופצ'נס טריידינג, קריפטו זרס, כמובן כל מה שקשור בקריפטו, זה הערוץ של ג'ורג', שתמיד מתחיל כל וידאו שלו, ב, או כל לייב שלו, בעם ג'ורג', ורול ג'ורג', יש לו שני לייבים ביום, כל מי שפה בקריפטו ולא עוקב אחרי קריפטו זרס, חבר'ה, אין ערוץ שמספק חדשות, שוב באנגלית, יותר מעניינות מקריפטו זרס, אייל, שכולכם מכירים, האורח הקבוע שלנו פה בערוץ כמובן, עוד בחור מ-R שמתעסק בכל נושא הארטיפישל אינטליג'נס, וויל סמרליין, CNBC, ובו אתם יכולים פשוט לעקוב אחרי CNBCים. יש להם CNBC ETFים, מדברים על תעודות סל, מדברים על דברים אחרים, פשוט לעקוב, זה לא עולה כלום, זה בחינם עושים פולו. קלי אבנס, יש לה רצועה ב-CNBC מ-1 עד 3, הנה The host of exchange. דייב לי, גם כן מספק הרבה מאוד ניתוחים בעולמות של טזלה וחברות צמיחה. טרנד ספיידר וג'ייק ווז'סטיק, לא זוכר. אז טרנד ספיידר זה תוכ נקרא לה מתחרה בטריידינג ויו, פלוס מינוס, היא בוא נאמר מתחרה בטריידינג ויו, סבבה, טריידינג, סופטר, יכול להיות שאפשר לעשות דרכה טריידינג, אני לא משתמש בה, אבל אני בעיקר מסתכל בניתוחים שג'ייק עושה, כי הוא מסתכל גם כניתוחים טכניים. שוב, הוא מנתח, תמיר מנתח, אני מנתח, אני, בוריס מהקהילה מנתח, ארז מהקהילה מנתח, הרבה אנשים מנתחים, וכשמסתכלים, כשל, לדוגמה, NVIDIA, כשאתם שואלים אותי על NVIDIA, איך אני מאוד מהר יודע מה אני רואה, לא כי באמת... לא יודע מה, יש לי איזה תכונה שאתם לא יכולים, פשוט עוקב על כל כך הרבה, שאני רואה את, ה את הגרפים של NVIDIA, כל כך הרבה, אני נותן דוגמת NVIDIA, כמובן נכון להרבה אחרים, כל כך הרבה פעמים אצל כל כך הרבה אנשים, שאני יודע להציג גם מה ראיתי, איך ראיתי, וכן, אין שום בעיה בלהעתיק, ביידו וי, להעתיק זה אחד הדברים, אולי אחד הכישלונות הלימודיים הכי גדולים שלומדים אותנו, לא להעתיק, שבעצם אולי זאת הפעולה הכי חמה, להעתיק פשוט מאנשים שכבר עושים את זה שנים. גרי בלק מש הוא המנג'ינג פרטנר של אותה חברה, יש לו ETF, ראינו אותו באחד הוידאויים האחרונים. Glassנוד מציגים כל מיני גרפים שקשורים, בהרבה פעמים שאני מספר לכם מה קורה מאחורי הקלעים של הקריפטו, Glassנוד מציגים שם. דניס הונג עלה לכותרות סביב הרובוט שטזלה הראו, הרו, איך זה, איך קראו, לא זוכר. אז הוא עלה שם, פאוורלנד שוב תוכנית של NBC, CNBC, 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 וולטר בלומברג מעדכן בחדשות שעולות בבלומברג, ככה אני יודע מה קורה ברמה המאקרו-כלכלית, ברמת החדשות. ביידן החליט חוק כזה, זה החליט חוק כזה, וולטר בלומברג מעכב, קורטני רגן היא כמובן מ-CNBC, דומיניק צ'ו מ-CNBC. למה אני עוקב אחריהם? כי הם הרבה פעמים, פעמים מעלים את הניתוחים שהם מדברים עליהם, ואני לא מצליח לתפוס אותם, מעלים לערוץ שלהם, ואז אפשר לראות את זה. קייטי סטוקסון למה חיכיתי לה? כי קייטי סטוקטון מעלה גם היא הרבה מאוד ניתוחים, מאפשרת לי ללמוד עוד ועוד דברים שלא חשבתי, ואתם יודעים, קריס ורון, הנה, דוגמה. קריס ורון גם הוא מנתח טכני מעולה. גם הוא הרבה פעמים אני רואה אותו בסינבסביבה, אני לא עוקב אחריו. אני הולך לפולו, בזה הרגע אני עוקב אחריו. והנה, הוספתי עוד מישהו, הנה כבר, אתם יכולים, קריס ורון, בואו נראה מה הוא מציג, כמו שאתם רואים, פה מצד ימין אתם רואים את כל הדברים שלה. גם הוא מראה כל מיני ניתוחים, כל מיני כבר קרה, ב-2009, אם אנחנו נפנה פיצוץ של איזושהי בועה, או שאין בועה בכלל, ואנחנו מתחזקים או נחלשים, כל הדברים האלה אפשר ללמוד. עכשיו כן, לפעמים זה הצפה של מידע, אני כבר אומר, לא חייבים לעקוב אחרי כל האנשים, אני פה מראה לכם, חושף על אחרי מי אני עוקב, זה לא איזה סוד, אני לא בטוח שאנחנו נספיק את כולם, לפחות נרוץ קצת יותר מהר. קרטר וורף גם הוא אה, אה, מנתח טכני מאוד מאוד. Uh, uh, מתקדם ובכיר, גם עליו עוקבים, דרו ברימור דרו ברימור בוכה גם, על זה אני לא עוקב נגיד, אופצ'נז אקשנס, כל מה שקשור באופציות, מייקל קו מתעסק בכל נושא האופציות ב-CNBC, גם הוא מעלה הרבה מאוד, פתאום הוא רואה שיש גידול מאוד דרמטי נגיד באיזה שרשור של חברה ספציפית, לפני דיווח תוצאות או משהו כזה, עוקב לא אחריו, בקי ומורגן מ-CNBC, ארנינגס וויספר, אתם יודעים מה, בואו ביחד נראה, מי הולך לדיווח תשוות תוצאות, ככה אני מציג לכם ב בשבוי, אז בואו נראה אם הם העלו את זה כבר, עוד לא העלו, הם מעלים רק כל מיני סטאפים, אז הם עוד לא העלו, אז אני עוד לא יכול לעשות סיכום שבוי, אבל פה, בערוץ הזה, אני רואה כל פעם, אם מדווח uh, קדימה. וכל החבר'ה שמריצים בוואטסאפים את התמונה, מריצים אותה מרנינגס וויספר. ג'ק, הלו ג'ק דורסי, מנכ"ל סקוור, נמצא פה. פאפי טריידס, מאוד מעניין, מתעסק הרבה פעמים בכל נושא גלי אליוט, כל מי שפה אוהב גלי אליוט, יש לו גם ערוץ יוטיוב שהוא מעלה וידאו, אם יש שאומרים, שהוא מדבר מאוד מאוד מהר, אני דרך אגב מריץ אותו באחד וחצי, אז אצלי הוא מדבר הרבה יותר מהר. אפשר לראות, כל מי שחזק או אוהב גלי אליוט, פאפי טריידס, אולי היה בן אדם לעקוב אחריו, אה, לא אומר ש... ושוב, מאוד חשוב לזכור, לעקוב זה לא אומר שמה שהם אומרים הוא נכון, לעקוב זה אומר ששומעים דעה, בודקים אותה. כי יכול להיות שאתם תעקבו אחרי מישהו שאתם מגלו בואנה, בן אדם מדבר שטויות ותפסיקו לעקוב אחריו, אבל לפחות תדעו שזה בן אדם שמדבר שטויות לעומת בן אדם שלא מדבר שטויות, אז זהו, טזלה כמובן, כריסטינה פרצנלו, cnbc, ג'יימס סטפנסון באמת, אם אתם אנשי טזלה, אין בן אדם שלא עוקב אחרי ג'יימס סטפנסון, הוא לוקח את כל הנתונים, שכל הדוחות, כל הדברים, ומפשט אותם בצורה ויזואלית פשוטה. אני רגע מריץ כי אני רוצה להרא את הטוויט של 69 גרפים וטוויטים, אני חייב למצוא את זה. בוא נראה אם אני אצליח למצוא את זה תוך כדי שאנחנו מדברים, אני אעשה את זה ממש מהר, רק שנייה, הנה. זה זה, לא בטוח שזה זה. הוא מציג 69 גרפים שונים על הנתונים והביצועים. טוב, אני מריץ לכם בעיניים, אז אני אפסיק, כי זה בערך מעצבן. תעקבו אחריו, הבן אדם מדהים, הוא מסביר את כל הנתונים, את ההכנסות. כל מי שפה אומר, טזלה מנופחת, הפי כזה, פעם אחת. תעקבו אחרי 69 הטוויטים שלו, אתם תגידו, בואנה, איך לא הבנתי? הוא הבן אדם, סטיפן סטפנסון, אה, ג'יימס סטפנסון, מוזמן, אה, מומלץ. סימה מודי, כתב את התיירות של CNBC, אה, פטרישה מרטה, לא זוכר למה אני עוקב אחריה, כנראה היא הופיעה פעם אחת. ליז יאנג, אני מאוד אוהב גם את הניתוחים שלה, ליז יאנג, היא ה-Chief Investment Officer של SOFI. Uh, פחות כי אני משקיע בסוף האלה יותר כי היא מעלה הרבה מאוד ניתוחים, נקרא להם בזוויות הסתכלות אחרות, הנה לדוגמה, בואו נראה מה זה הגרף האחרון שהיא העלתה, היא העלתה את הנסדאק מול ה-SNP מול כל דבר אחר, שדרך אגב מי שעוקב אחריי, אחרי, מי שנמצא ב, בקהילה, הנה אז היא כתבה מתי היא העלתה את זה? ב-13 לינואר, יום חמישי, No end of day rally today, היום לא היה end of day, stocks blend through the closed, נפלו תוך הסגירה. קומנטס מהישיבת פדים, בקיצור היא מסבירה למה דברים קורים ואיך דברים קורים, עוד פעם כדי לקבל הבנה יותר טובה על מה קורה, ליז יאנג תותחית, היא לא רוצה להופיע בערוץ, אני כבר ביקשתי ממנה 17 אלף פעם. דן נייתן, ריסק ריברסל מופיע בתוכנית של חמש בערב ב-CNBC, רוב מאואר, הבן אדם לטסלה דיילי, כל יום, חמישה ימים בשבוע מלא וידאו על טזלה, אז כל מי שבוק עוקב אחרי טזלה, מוזמן, רוב מאואר, לזי פיקר כתבת CNBC. r ארטו קיי שוטקילה אין לי מושג, אדם ארון מנכ"ל סי אה, CEO של אה, AMC, כל מי שאייפ פה, כל מי שהולדינג, את ה-AMC, סטוקס, כל מי שרוצה שהם יגיעו תוד אמון, אדם ארון אה, הוא הבן אדם לעקוב אחריו, אורטקס, פלטפורמה ותוכנה שמאפשרת לעשות אנליטיקס על שורטים, עולה כסף, אבל הם לפעמים מעלים דברים מעניינים, טריידר ואישה, לא יודע, יש פה אנשים שאני אפילו לא יודע למה אני עוקב אחריהם, אה oh, לא לא, זה מעניין, אילן מאסק ערוץ בטוויטר שעוקב אחרי הטיסות של אילון מאסק. אם אתם רוצים לדעת איפה אילון מאסק נמצא או מה הטיסה האחרונה, דרך אגב עכשיו בדרך לברלין, TO אולי יש הודעה דרמטית על המפעל בברלין, מי יודע. אילון מאסק ג'ט זה, ה... זה הערוץ לעקוב אחריו. טרדיטיקס אוטובוט זה הערוץ לעקוב כדי לקבל עדכונים בחינם מטרדיטיקס, כמובן הם מעלים שם שלושה עד חמישה עדכונים ביום. לא את העדכונים החכמים, לא זה, אבל מעלים שם. פומפ, אחד המשקיעים uh, הראשונים בפייסבוק והיום מתעסק רק בביטקוין, בלקדם את הביטקוין לעולם. וי.ג'יי uh, בויאפתי, הוא זה שאין לי פה את הספר, הוא זה שכתב את הספר על ביטקוין, uh, מאוד מעניין, מי זאת? founder of digital chamber? לא זוכר. סקווק סקוואר, גם כן משקיע שעוקב הרבה מאוד על טזלה. תום לי, אי אפשר שלא לעקוב אחרי תום לי, חברים, הוא משתף פה מידע יקר ערך. אז נכון, זה באנגלית, אפשר לעשות גוגל טרנסלייט, אפשר הכל, כמובן פה בערוץ אני מביא את התרגומים של הכל, אבל מי שהאנגלית לא מפריעה לו, תום לי, ברור. פלנטיר, פלנטיר. וורן רדליק, אה, יש שאומרים שהוא השגריר של מאסק, יש בעיקר אלה שלא אוהבים את טזלה. אה, מי שלא אוהב את אה, לוסיד, מוזמן לעקוב אחרי וורן רדליק, אה, טיפוס, טיפוס, קרקטר, נקרא לו קרקטר. רוס גרבר, שהיה פה בערוץ, אתם מכירים. ביטקוין ארכב מציג הרבה מאוד נתונים על ביטקוין, CNBC, CNBC, CNBC. בריין קלי, אה, הוא משקיע בקריפטו, הרבה פעמים הוא מסביר מה קורה עכשיו, איפה הטרנדים, איפה הולך דברים, איפה משקיעים, אז שימו לב, פלאג, פלאג פאו, אין לי מושג למה אני עוקב אחריהם. איך לא לעקוב אחרי האישה שמשקיעה הערך, חושבים שהיא נגדם, אני לא יודע למה. קטי ווד, לא צריך להציג. טים סימור, מתעסק כל נושא קנאביס, מומלץ לעקוב. אה, סויר מריט יא, הוא סוג של ה... נקרא לזה המדליפון בנושא טזלה, אתם מוזמנים, סטיב גראסו משקיע גם כן, גם עליו ראינו כל מיני טוויטים. מייקל סיילור, איך לא? מנכ"ל מייסד מייקר סטרטג'י, אולי, הא הא הא, שגריר של ביטקוין. השבוע בפעם הראשונה, אני חושב שראיתי אותו אי פעם בחליפה, עלה לקריפטונייט ב-CNBC בשבע בערב והסביר למה, הסביר בדיוק לבחורה שנמצאת מתחתיו, שרה אייזן, הסביר לשרה אייזן למה... היא חייבת ביטקוין. אז איך לא לעקוב אחרי שרה, שותפה שלי לרצועת סגירת המסחר, או יותר נכון, שותפה של ווילפורד פרוסט, אני רק תופס טרמפ, שרה אייזן, אתם מוזמנים אה, לעקוב אחריה, אפשר להבין משמה, משם המשפחה שלו, שהיא כנראה מה, מהדת שלנו. מיט קווין, אחד היוטוברים אולי הכי פופולריים. הלוואי ואני אצליח להגיע לכמות הוידאוים שמיט קווין מעלה, באמת, כמות פסיכית. פה אין לא לי מושג למה לא אני עוקב. כן. קרן פיינרמן. כמו שאתם יודעים, קרן פיינרמן גם היא, אנחנו מראים אותה הרבה פעמים בערוץ. גם כן, co of Metropoliton Capital יושבת בבורד של הרבה מאוד חברות, מביאה את הטייק שלה, וכשאנחנו מדממים, גם היא מדממת. כשאנחנו משקיעים בחברות צמיחה, גם היא, כשאנחנו משקיעים בחברות טכנולוגיה, גם היא, כשפלטון יורדת, כשגוגל יורדת, כשהרבה חברות כאלה יודעות, המאות מיליונים שלה מדממים הרבה יותר. ג'וליה בורסון כתבת CNBC, אנדרו רוסקין, CNBC. פטרנולוגי uh, לב, אין לי מושג, גיא אדמי, קו uh, פאונדר של ריסק ריברסל, גם כן מופיע ברצועה של חמש בעיה ב-CNBC, בואו נרוץ קצת קדימה, נראה אחרי זה, אילון באסק, אי אפשר שלא לעקוב אחרי אילון באסק, אתם מוזמנים כמובן, זה אולי הטוויטר הכי מעניין שקיים. נגמר לי האוויר, תוכנית הדרון, טרדיטיקס, טרדיטיקס, כל מי שנמצא אצלנו בדיסקורד, ברור שעוקב אחרי טרדיטיקס, כל מי שלא, אתם מוזמנים לעקוב אחרי טרדיטיקס, הוא גם נותן פה טיפים. איך לקרוא לפעמים גרפים, איך להבין דברים, לדוגמה יש לו פה ת'רד על anchored view up, על view up מעוגן נקרא לזה שאולי מעניין והרבה דברים אחרים, והוא גם מעלה פה כל מיני סטאבים. אתם רואים בלער מאונטן, למה בלער מאונטן מופיע? כי זה המקום שאני הולך לעשות בו סקי, אין לי מושג למה אני עוקב אחריו דווקא בערוץ הזה, אבל הנה אתם יודעים, שבת הבאה אני הולך לעשות סקי בבלער מאונטן בניו יורק. טריידינג view, ברור. מה זה טריידינג ויו אינטרנט? אין לי מושג, קארל קנטניה, גם עליו אנחנו מראים הרבה דברים, אליסה לי כמובן, טריידינג ויו, טריידינג ויו, מגטרל זה כתבת הבריאות של CNBC, אם אתם רוצים לדעת את האמת על מה קורה, תעקבו אחרי CNBC, The Street זה אחד מערוצי התקשורת, או נקרא לזה הפלטפורמה התקשורת של ג'ים קרמר, סטוקטוויט סטוקטויט, מנד מאני, והנה רק אמרנו ג'ים קרמר, אז הנה הופיע ג'ים קרמר, ונראה לי, סיימנו? יש מצב שסיימנו, יכול להיות שאם קרמר היה הבן אדם הראשון שעקבתי אחריו ובגלל זה הוא מופיע בתחתית, יכול מאוד להיות. אז איך נראה הפיד בעצם בהום, אנחנו רואים את הפיד, בואו נעשה פה רפרש לפיד, זה רפרש לפיד, ובעצם ככה מופיע הפיד, אני מזכיר הפיד מתעסק רק בדברים שקשורים במסחר, CNBC, פורמר אובמה ווייט האוס אדווייזר פליטס גילטי אוף סקאמינג סקול, לא יודע מה, NFL זה פרסומת של סיזרס עם תום בריידי, CNBC, פה אנחנו מקבלים את הכתבות. הנה, לדוגמה מישהי שאני לא עוקב אחריו, אבל קלי אבנס מ-CNBC עשתה ריטוויט. מה היא כותבת? U.S. Workers מגיל 16 עד 24. Have the strongest wage growth on record. מה זה אומר? זה אומר שהחבר'ה הצעירים מצליחים לשפר את השכר שלהם בצורה הרבה יותר מהירה ממה ששיפרו. מה זה אומר? זה אומר שמשכורות עולות. השכבה הזאת היא השכבה הגדולה ביותר, משכורות עולות. מה זה אומר לנו על האינפלציה? זה אומר שהאנשים האלה מנסים להתגבר על האינפלציה דרך משכורות. מה זה אומר? שלמעסיקים... יעלה הרבה יותר לשלם משכורת, מה זה אומר הרווחיות נפגעת, מה זה אומר התוצאות העסקיות נפגעות. זה הנתונים שמאפשרים לנו להבין יותר, ושוב, אם סיבכת אתכם וזה נראה מסובך מדי, אתם יכולים לעלות כל בוקר בערוץ, אני אביא לכם סיכום של כל זה, תאמינו לי. What was your trade this week? טוב, אתם יכולים כבר לראות, וכמובן, אם רציתם לדעת למה מנת נטפליקס ביום שישי עלתה, כמו שהיא עלתה מאמצע היום, כי באמצע היום היא הודיעה שהיא מעלה מחרים, גם ב-US וגם בקנדה, אז הנה, בו הצלחתם לקבל גם חדשות מעניינות. אז אני ממש מקווה שבווידאו הזה אה, פתחתם פשוט טוויטר, הורדתם את הקצב שלו וממש התחלתם להעתיק אנשים, או לחילופין אמרתם וואלה חירפן אותנו הבן אדם הזה, מעכשיו אנחנו עוקבים אחריו כי לפחות הוא מביא לנו את הסיכום בעברית. אז כן, אני לוקח את מה שכתוב פה, אני מעביר את זה בתוך מערבל, אני דואג ל... ל או משתדל לפחות, להביא פה את הדעות כמה שיותר נקרא להן מאוזנות, וכשאני לא יודע לאזן, אני משתדל להביא לכם את שני הצדדים. גם את הצד הזה, וגם את הצד הזה. גם את הצד שאומר ביטקוין יגיע ל-100,000, וגם את הצד שאומר יש סיכוי ל-Head and Sholders. למה? כי בערוץ הזה, כמו שהבטחתי בווידאו הראשון, ואם תלכו אחריו לווידאו הראשון הראשון בערוץ, הבטחתי להביא לכם את האמת. בלי בולשיט ודוגרי, וכן, אני יודע, אני זה שאומר שיש אינפלציה בישראל והיא הרבה יותר גבוהה מ-2.3%. כי תכפלו ב זה אולי אינפלציה באמת בישראל. אז נכון, אני יודע שזה ככה אני עוקב אחריו, ככה אני מביא לכם את הכותרות המעניינות, לא חייבים לעקוב אחריו. אני אומר שוב, אני אביא לכם בבוקר את הכותרות הכי מעניינות כל בוקר ושש בבוקר, אבל מי שרוצה גם בעצמו או בעצמה לעקוב, לראות, מוזמנים. דרך אגב, אם יש ערוצים מעניינים בטוויטר, שאתם עוקבים אחריהם, ואני לא עוקב אחריהם, ואתם חושבים שבואנה מיכה, איך אתה לא עוקב אחרי זה, זה אולי, תחשבו לי בתגובות. נוסיף. אין לי בעיה. בכיף. אז כרגיל חברים, אתם בחרתם אז אני ממש אשמח גם... תעבירו. בטוח יש אנשים שאפילו לא חשבו על טוויטר כמקום לקבל ממנו מידע. וכן, פה אני לא מחפש את הדעות של האנשים. אני לא כותב, תגידו, מה דעתכם על נטפליקס? ממש לא. אני רוצה לראות עם אחרים, אם פתאום אני רואה ארבעה, חמישה טריידרים שונים באותו יום או בעשרים וארבע שעות מדברים על המדע של נטפליקס ומזהים שיש לה פולינג ווייג' או לא משנה מה, אני אומר לעצמי, בואנה, בוא נסתכל על נטפליקס, בואו נראה. ואז אחרי זה בווידאו בבוקר, אני מביא לנו את כל ההזדמנויות המעניינות, כדי שאנחנו לא נצטרך סתם לחפש בעצמנו. אז euh, כרגיל, עד הווידאו הבא. רגע, אני מזכיר לכולם שאני אין מסחר. אז זה אומר שיש לנו סוף שבוע ארוך, אפשר לסדר את הטוויטר, אפשר לפתוח יוזר חדש, אפשר ללכת לג'ימל ולפתוח אימייל חדש, אפשר לעשות הרבה מאוד דברים. דרך אגב, מי שלא יודע איך עושים את זה, אנחנו פשוט לג'ימל פותחים יוזר חדש, ואז אפשר לעשות את כל מה שתראה לי בתחילת הוויד Yeah, bye.